אני מאוד שמחה היום. האם את גבר? לא. מה את? אני שמחה שהיא חירות הנפש. אני קוסם, שכוחו הוא כמעט אלוהי. האם משום כך אתה אוהב את הצבע האפור? כי הוא מזכיר לך ימים בהם הייתך קוסם חזק פחות, אבל בעל חוש הומור טוב יותר, וכישרון ליצור יופי בטבעות אשן. את רובוט, ואת אלוהות, כיוון שיצרת משהו בעולם הזה. כן, זה נכון. אבל זה כל כך הגיוני. כן, גם זה נכון. אני שמח שאת מסכימה. אני מאוד שמחה היום. למה? כי האלוהות יצרה משהו בעולם הזה, והראה כי טוב. את לא מאמינה בהתפתחות? אתה מאמין במהפכה מתמדת? כן. אתה תודעה בשביל עצמה? לא. אתה שמח? כן. גם אני. את מכירה רובוטים? אתה מכיר אלוהויות? ואת?